background. Then hit it. Then we go. כללי מפתח להצלחה בעולם הבידור. אל תלכלך. אני לא מאמין שעשה סרט כל כך גרוע. אל תסתרסך. מחריד. אל תסתבך. חי וביי לגיא. כל ערב בעוד שלוש, תעשיית הבידור על עסקים. ולא עושים הנחות לבלון. ערב טוב עם גיא פינס, א' עד ה', 10:15 בעוד שלוש, ובהזמנה מיידית בהוט ויודי. Welcome to the runway. If you can't be strong, you cannot be a fashion designer. היידי קלום מחפשת את מעצב העלה בריאליטי הכי אופנתי בטלוויזיה. From now on, it will get tough. פרויקט מסלול, שישי, 7:35, בהוט 3, ובהזמנה מיידית בהוט ויהודי. הם לא יודעים מאיפה היא הגיעה. She was just there in the water. מה היא מסוגלת לעשות? שבת, תכירו את הנערה שלקחה את אמריקה לצד האפל. I think there's something wrong with me. הוט 3 מציג, פוינט פלזנט, סדרה שעוד לא באה הסתה. Our powers are starting to manifest. ומיד אחר כך הן חוזרות. Again? בעונה שמינית של מחושפות. Hard, huh? פוינט פלזנט ומחושפות, שבת, החל מ7:05 בהוט 3. הרופא שאמריקה חולה עליו חוזר בהוט 3. Welcome to hell. בסדרה זוכת פרס האמי וגלובוס הזהב. I'm missing my soap for this. האוס, עונה חדשה, שבת 9:15 בהוט 3. רק ללקוחות הוט, ערוץ 444 טיבי מול במבצע שיעשה לכם את האביב. טלוויזיית פלזמה ו-LCD החל מ-99 שקלים. מדפסת הזרקת דיו, שואב אבק, רק בפסח 444 אצלכם בשלט. אתם מריחים את זה? את ה-Action. עוד צדים, נזמין אתכם להרפיץ הוצאת מסורת. פסח אקשן, מרביעי בהוט סרטים. צופים יקרים יקרות, אם אתם לא רוצים לקום עם אחד ולגלות שהבן שלכם צמח לאוזן במצח, אני ממליץ, אל תשתמשו בבקבוקים האלה. יש בזה הורמונים של בחורות. אוף, אני הייתי צמא מכל הדיבורים האלה. וואי, מה איזה הפתעה? מאיפה אתם באתם? יא אללה, תראי מה זה. אני הולך להתייחד עם עצמי לכמה דקות. אה, אני לא...